היי, אני רנה מיינארט, ואני ממש אוהבת פיצה! תכלס, כולם אוהבים פיצה, אבל אני לא אוהבת כששמים אנשים בפיצה. כן, זה באמת משהו שקצת דוחה. וכמו שהבנתם, הטבח הזה הוא קצת השתגע, והוא החליט לשים בתור אחת התוספות גם בני אדם. כלומר, הלקוחות שלו, זה לא ממש הגיוני, כי אם הוא יבשל את כל הלקוחות שלו, אז לא יהיו לו לקוחות חדשים. בטח הוא לא חשב על זה. אבל קיצור, אנחנו צריכים לברוח מהפיצריה שלו. ואיך אנחנו עושים את זה? נכון, פשוט בורחים. בורחים, ובטח אנחנו בגודל של חיידקים, כי תראו איזה קטנים אנחנו, לא! איך זה הרג אותי? לא הגיוני. ממש על ההתחלה, סליחה, רק באתי לפה. כן, סתכלו, עומר שהוא השתגע. אז תברחי, תברחי! הנה, אני בורחת. ומותר להיכנס לפה רק לאנשים שעובדים כאן. אבל אני לא עובדת אצלכם, אבל הנה, ראיתם, נכנסתי. אבל נכנסתי כדי לברוח. לא בשביל עוד משהו. אבל תקשיבו, אם אני אמשיך למות, ואם הראש שלי ימשיך לעופף באוויר, זה לא ממש יעזור לנו לחזור הביתה. אז יאללה, עכשיו באמת נגיע לצ'ק פוינט הבא. אחד, יופי. שתיים, כל הכבוד לנו. איזו פיצה ענקית, זה מה שנקרא פיצה ענקית, פיצה משפחתית שתספיק לכל המשפחה ולא הקטנות אלו שלפעמים מגישים במסעדות. והקפיצה האחרונה וזהו, זהו, זהו, תפסתי, תפסתי אותך צ'ק פוינט, וואלה. ומה זה סלמי? איו, הוא ממש ענק והוא גם לא נראה ממש טעים. ובכלל לשים סלמי בפיצה זה לא ממש כשר, אבל אוקיי, לבריאות שיהיה לכם. טוב, אז בסדר, ברחתי מסלמי, כן, זה נשמע כאילו ברחתי גם מבית משוגעים, כי ברצינות, מי עוד יכול לברוח מסלמי אם הוא לא בן אדם משוגע? אבל כן, ברחתי ממנו, ועכשיו אני צריכה לברוח מרסק עגבניות, כן, מרוטב עגבניות, ומעניין, זה חורים? כלומר, אני יכולה ליפול למטה אם אני אעמוד כאן? לא, זה לא חורים, כלומר, אני לא נופלת, מה? אבל למה לא נפלתי בחור השני? ומאיפה יש פה כל כך הרבה אנשים? אנשים, מה אתם עושים כאן? אתם רוצים לקפוץ פה יחד איתי? רוצים לקפוץ יחד איתי על העגבניות? יאללה, בואו נקפוץ ביחד. הנה, עוד עגבנייה אחת, ועוד אחת. ולמה הן כל כך קטנות? זהו, ברחתי, ברחתי מהן. או יותר נכון, הצלחתי פשוט להגיע לצד השני ולתפוס גם צ'ק פוינט. תסתכלי על הגודל של המטבח. וואלה, אמרתי לך, הוא ענק. ואנחנו ממש קטנים בגודל של צ'וקים. אבל איך אני אעבור? חשבתי שאסור לי לדרוך על האדומים. אז אולי אני צריכה לקפוץ על האדום? לא, נשרפתי! פשוט נשרפתי, אז איך אני עוברת? איפה הראש שלי? הבנתי. כנראה שפשוט נגעתי ברצפה, ואסור לעשות את זה. ממש אסור. כן, לא כדאי, לא מומלץ, וגם אל תקפוץ על האדומים. זה יבשל אותך טוב מאוד. זה סיר? זה סיר שמבשלים בו בני אדם? ומעניין, אם אני דורכת... בישלו אותי. בישלו אותי לגמרי, הפכתי לרוטב או למרק. השאלה, מה הם היו מבשלים שם בסיר? טוב, זה לא כזה משנה. ומה שכן משנה זה שאנחנו צריכים לברוח. וגם לא להיכנס לסיר. אל תכנס, אל תכנס לפה. לא ממליצה לך. עוד קפיצה אחת. ועוד אחת. והגענו, כן, הגעתי לצ'ק פוינט. ועכשיו אל תתני לו להשטיח אותך. מה? אז הוא הולך להשטיח אותי? תקשיב, אני לא רוצה להפוך לפנקייק. ואיזו גבינה ענקית. וואלה, היא נראית ממש טעים. ממש. אני ממש אוהבת כששמים הרבה גבינה על פיצה. ואני גם לא ממש אוהבת כשהורגים אותי. הבנתי, הבנתי איך אפשר לברוח ממך. הנה, ראית? ברחתי. ברחתי ו... וואו, עכשיו צריכים לשטוף כלים? אני לא רוצה לשטוף כלים, לא רוצה. אנחנו לא צריכים לשטוף אותם. תראו, יש לו פה מבול. הנה, אתם רואים איזה אגם יש לו על הרצפה? אז זה אומר שאסור לי לקפוץ במים, כן? רוב הסיכויים שהם חמים מדי, ורוב הסיכויים שאני הולכת להתבשל אם אני אגע בהם. אז לא נעשה את זה, פשוט נקפוץ על הסיר ולא, לא, לא. רציתי לקפוץ על הסיר. אבל בסוף קפצתי במים והתבשלתי שוב פעם. תראו, יש שם קטשופ, קטשופ ענק! אנחנו צריכים להגיע לשם. אין מצב שאנחנו לא מגיעים לקטשופ. אבל רגע, מי שם קטשופ בפיצה? אנשים, אתם לא נורמליים. אז יש מצב שזאת הסיבה למה הוא החליט להרוג את כולם? יכול להיות. נו, תפסיקי! תפסיקי ליפול במים! טוב, עוד ניסיון אחד. אנחנו לא צריכים ליפול במים. אנחנו לא צריכים לעשות את זה. כן, אני פשוט מזכירה את זה לעצמי. כלומר, אני יודעת שלא כדאי לנו לעשות את זה, אבל ראיתם? פעמיים כבר נפלתי.
אז עוד קפיצה אחת, יופי, יופי, יופי. עכשיו זה התור של הצלחת, והוא ציר אחד, מצוין, מצוין! זה ספגטי? זה פשוט ספגטי, כן! הבנתי, אז זה לא רק פיצריה, זה פשוט מסעדה של אוכל איטלקי, הבנתי אתכם. וואלה, אני ממש אוהבת אוכל איטלקי. כי ברצינות, מה יכול להיות יותר טעים מפיצות ופסטות וגם גבינות? שום דבר, רק אוכל ישראלי. אוקיי, הגעתי לצ'ק פוינט ועכשיו, מה זה בכלל? זה נראה כמו קרח, כי זה שקוף, ורוב הסיכויים שזה באמת קרח. אבל יש מצב גם שזה טיפות של מים, אבל השאלה למה הן בצורה של קוביות? טוב, אז רוב הסיכויים שזה קוביות מקרח. וכמעט הגענו לצד השני. הנה, הגענו! והנה הקייצ'ופ הזה! הקייצ'ופ שלא כדאי לשים אותו בפיצה. אגב, יש לי ידיד ששם חומוס בפיצה, אני רצינית, ככה הוא סיפר לי. אבל אני לא בטוחה ב-100% שהוא לא ניסה למתוח אותי. אז כמו שהבנתי, אסור לנו לדרוך גם על הקייצ'ופ. כי זה קייצ'ופ רעיל, קייצ'ופ מסוכן, קייצ'ופ שהורג אנשים. ותגידו, לטבח הזה כאילו לא אכפת לו שאני מסתובבת פה במטבח שלו. ממש, למעלה! כנראה שלא ממש אכפת לו, כי תראו, אני יכולה להמשיך הלאה. והוא לא מנסה לתפוס אותי, הוא לא מנסה להרוג אותי. לא כדאי לנו לגעת ברשת הזאת, נכון? לא כדאי לנו, לא. אני לא רוצה להיכנס לוונטילציה. שם יהיה הרבה שומן, הרבה לכלוך, ורוב הסיכויים גם מישהו ירצה להרוג אותי. כי זה מה שבדרך כלל קורה בוונטילציות, כן? יאללה, קופצים למטה, קופצים למטה, והגעתי לצ'ק פוינט. טוב, הדבר הראשון עשינו. עכשיו אנחנו צריכים לעבור בלייזרים האלו, כן? ולעשות את זה כך שהם לא יהרגו אותנו. ואין בעיה, אני יכולה לעשות את זה בקלי קלות. איך זה? איך זה הרג אותי? טוב, עוד פעם, רציתי להגיד שהנה, הדרכה. איך עוברים בלייזרים בלי למות? ואיזו הדרכה עשיתי לכם בסוף? הדרכה על איך מתים בקו הראשון, כן? איך נגעתי בו? אבל איך? הייתי בטוחה ב-100% שעברתי בשלום, אבל לא. תסתכלו, אני שוב פעם עליתי באש. אוקיי, כנראה שזה לא אחד המשחקים הכי קלים שיש. כנראה. ואפשר לקחת מטף? כי אולי אני צריכה אותו כדי לא לעלות באש יותר, אולי. אבל הם לא רוצים לתת לי אותו. תראו, הם סגרו אותו בלייזרים, כך שאני לא אגיע אליו. לא יפה מצידם. זהו, זהו, זהו! איפה הגענו? איפה אנחנו עכשיו? נדמה לי שזה צ'יפס! כן, רוב הסיכויים שזה צ'יפס, אבל הוא ענק, וגם משום מה נראה כמו קרשי עץ, אבל רוב הסיכויים שזה צ'יפס. אבל יכול להיות גם שזה פרוסות של גבינה. אבל בכל זאת, הייתי מעדיפה שזה יהיה צ'יפס. יש פה דם, יש פה הרבה דם, אני לא רוצה להיכנס, אני לא נכנסת, אני לא נכנסת לשם. מה אתה רוצה להגיד לי? הוא אומר, מה זה? זה דם או שזה רסק עגבניות? אין לי מושג. אז מהר תקפיצי מהחלון. כאילו, אתה בטוח שזה הפתרון היחידי שיש, כן? ואם אני דורכת על הדם הזה, זה לא הורג אותי, אז רוב הסיכויים שזה עגבניות, כן, רסק עגבניות, אז אל תדאג, הכל בסדר, פשוט תפתח לי את הדלת. הוא לא רוצה לפתוח לי אותה. אני צריכה לצאת, אני לא רוצה לקפוץ מהחלון. טוב, אין מה לעשות, כנראה שנצטרך לעשות את זה. וואו. תקשיבו, אתם צריכים להתקשר למי שמתקן לכם סככה. כי מה זה הדבר הזה? זה לא נראה בטיחותי, או יותר נכון, זה לא נראה יפה. הסככה שלכם כולה בחורים. אבל הצלחתי להגיע עד לסולם. אוקיי, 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 אז עולים? עולים, איפה אנחנו? אנחנו בצ'ק פוינט, מצוין! אבל מה זה העיר הזאת? זה לא נראה כמו איזו עיר איטלקית. זה רוב הסיכויים שאנחנו בארצות הברית. השאלה, למה אנחנו קופצים על גגות? למה אתה קופץ על הגג? כי אתה רוצה להישאר בחיים? זה התוכניות שלך? גם אני רוצה להישאר בחיים. והנה, סתכלו לאן הגעתי. הגעתי לחלון הבא. אוקיי, אז כאן יש לנו הרבה פיצות, ואנחנו צריכים לקפוץ עליהן כדי לא למות. ממש הגיוני. ותקשיבו, זאת הפעם הראשונה כשפיצה מצילה חיים, אבל לא קפצתי על הדם או על רסק עגבניות. שוב פעם, אין לי מושג מה זה בדיוק. לא קפצתי עליו. טוב, הכל בסדר, הכל בסדר. אנחנו פשוט ממשיכים לקפוץ, אנחנו ממשיכים לברוח. זהו, זהו, עוד קפיצה אחת, מצוין. אז כנראה שיש פה קצר. אז זה לא בטיחותי לגעת בלחצנים האלו. כן, אפשר לקבל מכת חשמל. ומה עושים עכשיו? מה? אני צריכה פשוט לדרוך על הפס הזה? כן, זה לא הרג אותי. ומה עושים עכשיו? נכנסים לחדר הכחול הזה? כן!
זה בדיוק המקום שבו הם מכינים פיצות מאנשים. אומייגאד, איזה יופי, איזה יופי שהגענו לפה. אבל אני בכל זאת לא רוצה להפוך לפיצה. לא רוצה. אתה שומע, אתה לא שומע. או שהוא כן שומע. ולמה הוא לא עוזר לי? למה הוא לא עוזר לי לכבות לייזרים? וגם למה הוא כל הזמן עומד? נו, לא רציתי להתבשל בסוף. ובכלל, לא רציתי להתבשל גם בהתחלה. אני בכלל לא רוצה לעלות באש. בכלל לא רוצה. למה אני צריכה את זה? למה? זה לא נוח. זה לא בטיחותי. זה לא היגייני. תכלי, זה כן היגייני, כי אש הורג את כל החיידקים. אבל בכל זאת, אני רוצה להישאר בחיים! וואלה! הייתי בטוחה ב-100% שקפצתי על הלייזר, אבל בסוף לא. הסתבר שהכל בסדר? הכל בסדר? איפה אנחנו? היי, זו פיצה ענקית! אז יש פה מלא גבינות. מלא עגבניות. וגם מלא בני אדם. איכס! זה כבר לא כזה טעים. ממש לא. אבל לא נורא, אנשים. אני הולכת להציל אתכם. הטבח הזה לא הולך לבשל אתכם. טוב, זה כבר המקרה אבוד. לילה, אני כבר לא אוכל לעזור. אבל הם כן יוכלו לעזור לי. ואתם יודעים איך? אני אוכל לקפוץ על חלקי הגוף שלהם. ולא ליפול על הגבינה הזאת בעצם. ו-100% שהגבינה הזאת הורגת אותי. אז תודה רבה. תודה רבה על היזרה שלכם. לא, אמרתי לכם שזה יהרוג אותי. תקשיבו, הייתם צריכים לעזור לי יותר טוב, כן? אני לא צריכה למות בכלל. אני צריכה להגיע עד הסוף. אז כן, תן לי לקפוץ על הראש שלך. תודה רבה. ויופי, הגעתי. נו, תפתחו לי את הדלת. תודה, תודה רבה. אז הוא ממליץ לי להתחבא באחת המסעיות. ואז אנחנו נוכל לבדוק איפה מגיעות הפיצות האלו. אבל מי עושה משלוחים במסעיות? או שזה מפעל אולי? אולי זה לא רק פיצריה? אולי זה גם מפעל שמכינים בו פיצות מוקפאות? יכול להיות, זה ממש הגיוני. טוב, קפיצה. קפיצה קטנה, כן, לא נפלנו למטה. לא נפלנו, יופי, הכל בסדר. תראה לי שאנחנו מגיעים עד הסוף בלי למות. אני מאוד מקווה. אני מאוד מקווה. פשוט עוברים כאן בזהירות. אנחנו כבר על הקצה? כן. קפיצה אחת! כמעט נפלתי! כמעט נפלתי! אימאלה! וואו! איך נבהלתי! ממש! זהו, נגעתי בצ'קפוינט. עכשיו אנחנו צריכים פשוט לרדת למטה. כן, כן. על אחת המסעיות! לא, לא ליפול על הרצפה. טוב, לא נורא, הכל בסדר. עכשיו אנחנו באמת נוכל להגיע עד הסוף, בלי למות. כמעט הגענו, כן, עוד קרטון אחד, עוד קרטון אחד. הנה, קפצתי על המסעית. נו, אז איך אני יכולה להתחבא באחת המסעיות? איך? אני בטח צריכה לרדת לשם, למטה, כן? אז יאללה, עוד קפיצה אחת, וזה הרג אותי. כנראה שמותר לי לקפוץ על הבטון הזה, כי זה לא מיד הרג אותי. טוב, אז עוד ניסיון אחד. עכשיו נגיע עד הסוף. אני לא יכולה לעבור כאן, דרך החלון הזה, לא. אני לא יכולה לעשות את זה. טוב, בסדר, לא נורא, לא נורא. הופה, כן, מותר לי לעמוד על הבטון. אסור לי לעמוד על הרצפה. וכן, מותר לי לקפוץ בתוך המסעית. יופי. אז איפה הגענו? איפה אנחנו? אומייגאד, איפה אנחנו? מה אנחנו עושים עם החיים שלנו? הגענו לבית הקטן הזה? אבל מה יש כאן? מי גר פה? וואו, אז יש פה מלא בתים כאלה, ואף אחד לא גר בהם. אז איפה אנחנו? הבנתי! הגענו לסוף המשחק! כלומר, ברחנו מהמפעל הזה. תקשיבו, זה ממש מגניב! ואיזה כיף שבסוף לא הפכו אותי לפיצה. זה באמת ממש כיף. קיצור, אהבתי את המשחק, הוא היה די חמוד. ואני גם ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, להירשם לערוץ, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.